ילדים, מה נשמע אביתר? יש לנו היום מספר צעצועים ממש ממש יפים, חדשים. יש לנו כאן רכבת, אופנוע, עוד רכבת, רכב, מכונית, רכבת ועוד מכונית. בואו נעבור אחד אחד. הנה אביתר, תראה, יש לנו כאן רכבת בצבע חום, גלגלים כתומים, חום בהיר עם ציור של עץ. יש לו לרכבת יש 4 גלגלים. 1, 2, 3, 4. למעשה זה קטר. תראה איך הוא נוסע. יש לנו כאן אופנוע. נכון שאתה אוהב אופנועים? הנה, אופנוע. לאופנוע יש 2 עיניים גדולות עם גבות ופה מחייך ו2 גלגלים. 2 גלגלים. אופנוע הוא בצבע כתום וצהוב. ויש לנו כאן עוד קטר. קטר יפה עם עיניים מחייכות ופה אדום, צבע צהוב, כחול, ירוק ו4 גלגלים גם כן. 1, 2, 3, 4. 4 גלגלים. והנה מכונית. איזו מכונית יפה. מכונית. שלום. מה נשמע אביתר? אז אביתר, הנה 2 עיניים ופה מחייך וגבות, ומכונית ירוקה עם חלונות אפורים ופנסים אחוריים אדומים. יש לה 4 גלגלים. 1, 2, 3, 4. 4 גלגלים. ויש לנו כאן עוד קטר. הפעם קטר ורוד. קטר ורוד. לקטר הוורוד יש גג ורוד, ארובה ירוקה, גוף ורוד, גלגלים בצבע כתום ושחור. ויש גם כאן 4 גלגלים. 1, 2, 3, 4. 4 גלגלים. והנה, הארובה זזה. והנה, אחרון חביב, מכונית כחולה. יש לה 2 עיניים, חיוך קטן ו4 גלגלים. 1, 2, 3, 4. עד כאן אביתר, יום טוב.